כדי שיהיה מעיל לכל אחד? דקל, אני לא חשבתי שאתם באמת מתכוונים לזה ברצינות, שאתם באמת הולכים לעזוב את הארץ. אנחנו ביום השני שלנו פה, כבר מתוך הטראומה הבנו שצריך לצאת מפה. אנחנו בסך הכל מנסים למצוא מה הכי טוב למשפחה שלנו עכשיו, כדי שאנחנו רגע נוכל לקחת אוויר ו... אני כל הזמן בראש עם אירועים ביטחוניים, והחרדה כאילו היא ממש, היא בכל מקום, ועד שאני לא אנחת מחוץ לגבול ישראל, אני לא ארגיש בטוחה כנראה. בעוד כמה שעות יצאו מפה דקל ואושרי ושלושת הילדים אל נמל התעופה בן גוריון. טיסה לכיוון אחד. הקוביות שלך או של אני? בורחים מזיכרונות התופת של קיבוץ בארי. את זה? זה גדול מדי. תרצה בכל זאת? כל זה? אבל אתה יודע מה, גוני? בוא, יש לי משהו שתביא לסף את הציור שלך ששמרתי. את הציור השני? כן, בוא. לא תכננתי שהמשפחה שלי, כל אחד יהיה במקום אחר. אני אחזור לברי, לשקם מצידי כבר עכשיו, רק שתיגמר המלחמה. הבנות, הנכדים, הם יחזרו. אני פשוט לא רואה את זה קורה. לא מבינה איך. לא מבינה איך מקימים קיבוץ מחדש ב... בתוך סביבה עוינת. אנחנו כבר סביבים מהבטחות על ביטחון ועל שיהיה יותר טוב. ואנחנו, אז עוד כמה שנים זה לאט לאט יחזור שוב פעם. אנחנו כבר לא כל כך מאמינים שמשהו קיצוני יכול לקרות. אני לא מפחדת מהם. הם גם לא מפחדים ממך, זה מה שאת לא מבינה. אנחנו שורה של ארבעה בתים. זה ארבעה בתים שהם צמודים בעצם אחד לשני. רק קיר מפריד בין דירה לדירה. מהדירה הראשונה שבשורה שלנו שרפו את הבית, וברגע שהמשפחה ברחה מהחלון של הממד, פשוט טבחו בחצי משפחה. באבא ובתינוקת בתשעה חודשים. הבית השני, יריות ושריפה בתוך הבית. אנחנו הבית השלישי שבשורה. בבית הרביעי שצמוד אלינו אישה מבוגרת שנכנסו אליה הביתה ורצחו את המטפלת שלה. אני זוכר את עצמי, רושם לפני שנגמר לי הסוללה בטלפון. רושם הודעות להורים שלי שאני כאילו, שאני מת מפחד. היה אצלנו בכי, היה המון תזוזה בתוך החדר עם הילדים, ופשוט עצרתי אותם, אמרתי להם, יש אנשים רעים בחוץ, אם אתם עכשיו מדברים, ייכנסו אלינו ויפגעו בנו. כל פעם שהיה איזה משהו, אז פשוט חיסה לעצמו את הראש מתחת לשמיכה, ילדים. אני הרגשתי שאין אפילו טעם לפרידה. פשוט ראינו את המוות מול העיניים, הסתכלנו אחד על השני ועשינו... זהו, זה מה יש, פה זה נגמר. אין אותנו יותר. אין משפחה. מיונתן, לגוני. אתמול ילדי בארי נפרדו מגוני, והכינו לו ציורים ממטוס ודגל אמריקה, יעד הנסיעה. גוני, מה אתה עושה כשלא תראי את גוני כל יום? אני אשחק עם רני. עם רני? תחליפי את גוני ברני? אבל זה לא אותו דבר, נכון? ועכשיו גם החברה הכי טובה שלו, שניצלה מהטבח כשהסתתרה מתחת למיטה, מגיעה להגיד שלום. אתם תבואו אליי ונעשה ביחד משיבת פיג'מות. מעולה.
הטבח שבו איבדו את השכנים ואת החברים הטובים, וההלוויות הבלתי נגמרות, כל אלה לא סוף הטרגדיה של דקל ואושרי. הם נוסעים כדי להתאושש מעוד עניין אחד. בשביל העשירי אני הייתי בהיריון. הדבר הראשון שעלה לי בראש זה איפה אני מחביאה 4 ילדים עכשיו. ההבנה שאנחנו כבר לא נהיה אותם הורים שהיינו לפני 24 שעות. החלטנו להפסיק את ההיריון. עשר שעות לפני הטיסה, סבא חיים עולה לקומה של הנכדה דקל. אני יודע מדקל שהבן שלה התחיל לשאול אותה שאלות, אם זה מת או ההוא מת. ילד בן 4.5 שהיה במקרה הזה, הוא לא יודע בכלל מה זה מת. מה זה מת? אולי היה לו פעם איזה אוגר קטן שהוא מת. יכול להיות שאנחנו לא נראה אחד את השני יותר. זה הכאב הגדול. הוא ניצול שואה, בן 88, ממקימי קיבוץ בערי, וגם מסביבו נרצחו השכנים, והוא שרד את הטבח. אני צריך קצת לנשום באמצע. חמוד הסבא הזה. אתה יודע שאני אוהבת אותך, נכון? כן. פירקו אותנו. אנחנו עכשיו חודש כמעט אחרי. אנחנו לא אותו דבר, כנראה שלא נהיה אותו דבר. הזוגיות היא לא אותו דבר, הילדים ממש לא אותו דבר. איך יוצאים מזה ומה עכשיו?